הללויה, הללויה בקודשו, הללויה בנקיעוזו, הללויה בגבורותיו, הללויה כרום כולו, הללויה בתקע שופר, הללויה בנבל וכינור, הללויה בטוב ומחול, הללויה במינים ועוגב. ושוב אדוני שבות עמו, יגל יעקב, ישמח ישראל. ותשוע צדיקים מאדוני, מעוזם בצרה. ויעזרם אדוני ויפלטם, יפלטם מרשעים ויושעים, כי חסובו. הודו לאדוני קירו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו, שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו. התעללו בשם קודשו, ישמח למבקשי אדוני, הרשו אדוני ועוזו, בקשו פניו תמיד. בטפים זר אברהם עבדו בני יעקב וחירה, ואדוני אלוהינו בכל הארץ משפטיו, זכר לעולם בריתו דבר ציווה לאלף דור. אשר קראת את אברהם ושמועתו לישחק, ויעמיד על יעקב לחוק לישראל ברית עולם. למור לך
אתן את ארץ כנען חבל נחלתכם ביותם מתי מספר כמעט וגרים בה והייתה לכו מגוי אל גוי מממלכה אל המחר לא הניח אדם לעושקם ויוכח עליהם מלאכים אל תיגעו במשיחי ולנביאי אל תראו ויקרא רעב על הארץ כל מטה לחם שמר שלח לפניהם איש לעבד נמכר יוסף הנו בכבל רגלו ברזל בנפשו עד עת בו דברו אמרת אדוני צרפתו שלח מלך ויתירהו משה לעמים ויפתח מלך שמו אדון לביתו ומושל בכל קניינו לסון שרף בנפשו וזקניו יחכם ויבוא ישראל מצרים ויעקב גר בארץ חם ויפר את עמו מאוד וירצי מאו מצרם הפך ליבם לסנוע עמו להתנקל בעבדיו שלח משה עבדו ארון אשר בחר בו שמו בם דברי אותותיו ומופתים בארץ חם שלח חושך ויחשיך ולא מרו את דברו הפך את ממם לדם וימת את דגתם שרת ארצם צפדים בחדרי מלכיהם אמר ויבוא ערוב קינים בכל גבולם גשמם ברד אש להבות בארצם ויח גבנם ותנתם וישבר עץ גבולם אמר ויבוא הרבה וילק בין מספר ויוכל כל עשב בארצם ויוכל פרי אדמתם ויח כל בכור בארצם ראשית לכל עונם ויוציאם בכסף וזהב ואין בשבטם כושל סמר מצרים בצדם כי נפל פחדם עליהם פרס ענן למסך ואש לעין לילה שאל ויבס אלם ולחם שמיים יסביהם פתח צור ויזובו מים הלכו בציות נער כי
כי זכר את דבר קודשו, את אברהם עמדו, ויוציא עמו בססון, ברינה את בחיריו. ויתן להם ארצות גויים, בעמל לאומי וירשו, בעבור ישמרו חוקם, ותורותיו ינצורו. אדוני, מעון אתה היית לנו בדור ודור, בטרם ערים יולדו, ותחולל ארץ ותבל, ומעולם ועד עולם התואל. תשב אנוש עד הקל, ותאמר שובו בני אדם, כי אלף שנים בעיניך כיום אתמול כעבור, ואשמורה בלילה. זרמתם שנה יהיו בבוקר כחציר יחלוף, בבוקר יציץ וחלף, לערב ומולל ויבש, כי חלינו באפיך ובחמתך נבלנו, שתה עוונותינו לנגדך, עלומנו לימור פניך, כי כל ימינו פנו בעברתך, כילינו שנינו כמו הגה, אמש שנותנו בהם 70 שנה, ועם ביגבורות 80 שנה, ורוחבם עמל ואבן, כי גם שחי איש ונעופה, מי יודע עוז אפיך וחירתך עברתך. למנות ימינו כנודע ונביא לבב חוכמה, שוב אדוני עד מתי וינחם על עבדיך. סבאנו בבוקר חסדיך, ונרננה ונשמחה בכל ימינו, שמחנו כי מות אין איתנו, שנות ראינו רעה, יראה לעבדיך פעוליך ותנחל ביניהם. והינו עם אדוני אלוהינו עלינו ומעשה